שלום, אוקיי, באים לעוד פרק של בופן אור דוד, ואנחנו בדיסונורד, אנחנו נמשיך. אנחנו כבר לקראת הסוף, אז אולי הפרק אני אסיים את זה אפילו. למרות שיכול להיות שלא, כי יש עוד קטע קצת ארוך. אוקיי, go to old משהו. יאללה. טוב, אחרי שנסיים, אני לא חושב שאני אחליף את זה בסדרה אחרת. כי כרגע יש לי הרבה סדרות, ואתם רואים, אני בקושי מלא, אז אני מעדיף לסיים מה שיש לי, אחרות, ואז אני אחליף, אני אתחיל משחק אחר או משהו. אפשר להגיע לשם. אני חושב שאם הייתי הורג, אז כל האזור הזה היה פה עכשיו מפוצץ בזומבים האלה, האנשים החולים. בואו רק נבדוק פה. טוב, אני בעצם לא צריך, כי כבר שיפרתי את כל מה ש... לא, עדיין, אני יכול לשפר את ה... רגע, מה? פה, אני עדיין יכול לשפר את אלה. Vitality לא ממש עוזר לי, Bloodthirsty, Agility, זה אולי. אולי אני יכול לשפר את זה. Shadow Kill לא, את זה רק. אז בוא נראה. איפה יש לי? רון, שם. מה יש פה? ממש הלף לייף. וואה, מה, מאיפה זה בא? יש שם אחד. זהו, רק אחד. אוקיי. יש פה מישהו מת. ולב. אוקיי, בוא נראה. לשם. טוב, אני חושב שאני צריך להיכנס. בוא נראה מה יש לי. What the fuck? עלו עליי! מהר לברוח! לברוח! פאק. מה? איך עלו עליי? איך הם הגיעו לפה? טוב, נעשה שוב. עושה את זה זריז. נראה לי אפילו לא אצלם את זה. רגע, לפני שנכנסתי לשם, היה את זה שלא לקחתי קודם. אני אבדוק רגע מה זה עושה. נראה לי זה. Having your weapons out doesn't slow you. אוקיי, זה מעניין. I'm not really faster. בואו נוריד את זה ונשים את זה. עכשיו כאילו אני הולך יותר מהר. בקושי, אולי טיפה. טוב, בוא נראה. יש פה איזה בניין שהיה לפני הכניסה שם לאיפה שאני צריך להיכנס, שלא הייתי. הנה, נכנסתי בלי לשבור. טוב, אני אכנס מהר למקום הזה למטה, כי איכשהו הם מצאו אותי. נבדוק. אני לא רואה אף אחד, לא יודע איך הגיעו אליי בכלל. הנה, יש שם הרבה. אבל איך קודם ראו אותי, אני לא מבין. טוב, זה יש לי כבר מספיק, יאללה. בואו נצא מפה. אוקיי. כנס! הנה. עכשיו... אני לא זוכר מה הקטע הזה בכלל. זומבים? הוא לא זומבי, נראה לי. אני רק אשמור פה, שאם אני אקרה לי משהו אני לא אחזור להתחלה, בוא נראה. רוצה וויסקי. לא, אם אני אביא לו וויסקי, הוא יביא לי משהו. איפה יש פה וויסקי? וויסקי. אולי אחרי זה? מה, איפה המפתח עכשיו? סוואר קי. You're the mask guy's been taking down all the lords and ladies. No way through this gate unless you got the sewer key. Only one place to get that key and I wouldn't go there. Not for all the gold in Dunwall Tower. Not again.
Maybe you could pull it off, though. Something attacked us in the distillery. It used the rats. I know it sounds crazy. Then it run back under the streets. So we come down here to kill it, Slackjaw leading the way. Went bad. I barely crawled out. Don't know what happened to Slackjaw. He had the sewer key, though. מעניין. טוב, צריך ללכת לקחת את המפתח שנמצא שם. צריך, איפה עוברים פה? מפה? הנה. נו. וואו, וואו, אוי. שומע את הדברים האלה. ננסה לתת להם. אוי, לא. לא! טוב, אני אשתמש ברובה וזהו. אני חושב שיפתחו. הופה. הופה. זהו. נראה לי. עכשיו בתוכם יש... יש בתוכם משהו... זהו. 50. עכשיו לא פה? הנה מפה. וואו, בוא נעשה ככה, עושה את זה יותר עלהן. זהו. מה? איפה? ראיתי. זהו. אוקיי, בוא נראה אם יש להם כסף. הופה. זה אין לו. בוא נראה אצלו. לא, בעצם אני לא אסיים את משחק הפרק. יש עוד איזה שתי קטעים עדיין. אז כנראה עוד פרק הבא או עוד שני פרקים. כי שכחתי שיש עוד איזה... עוד איזה משהו. יורים עליי. מהר. פה משהו מעניין, אז פשוט נמשיך קדימה. הופה. עכשיו... לבאג הזה. אני יוצא מכאן. איך יוצא מכאן? נמשיך מפה? זה רק כדי לנשום שם, אוקיי. שלט של... של לוויתן. לעשות ככה, ראיתי את זה, הנה. פה יש פה דברים. אני אומר, יש פה משהו? שזה שאני אקח אותו אחרי זה. טוב, אני צריך להחליט אם לעזור לו או לה. אני מעדיף לעזור לו. כי זאת קצת משוגעת. לא, אוקיי. שיט, זה לא מספיק ככה. אני יודע מה זה, אוקיי, אני זוכר. יש אחר משימה. אני צריך לקחת את זה ולשרוף אותו כדי להרוג את המכשפה הזאת. אוקיי, יאללה, בואו נהרוג אותה. איפה היא?
Now Granny is going to kill you just like all the others. למה להרדים אותה? לא מספיק. זהו, הרגתי אותה, לא? זה אמור להרוג אותה. אה, אני צריך להרוג אותה עכשיו. לא, אני ארדים אותה או משהו. לא! אוי. הבא. הרגתי אותה? לא הרגתי אותה. שיט, היא מתה. לא! לא, לא, לא. לא רציתי להרוג. רגע, עוד פעם, עוד פעם. לא, אני אמור כאילו לשרוף את הדבר הזה. בעיקרון כדי שאני אוכל להרוג אותה. אבל אני לא רוצה להרוג אותה. בוא ננסה ללכת ישר למעלה, אם זה אפשרי. טוב, בוא ננסה לדבר איתה קודם. כי זאתי עזרתי לה קודם. Granny has some birthday gifts for you. I've been saving them up in case you ever came back to me. לא, אני לא אעזור לה. Not going to help Granny? Well, I'm disappointed. You better leave. לא, אני צריך את המפתח, אני לא יכול לעזוב. טוב, אם אני מרדים אותה, זה לא עוזר, ראינו את זה כבר. לא מגיע, לא מגיע! עכברים תוקפים אותי! הנה אומר לי עכשיו איך כאילו להרוג אותה, אני צריך לקחת את הדבר הזה. ו... נשים אותו פה. עכשיו אני רוצה להרדים אותה בלי להרוג אותה עכשיו. אולי אני אוכל, אם אני אעצור את הזמן. אוקיי, הנה. זהו, נראה לי. גם לא הרגתי אותה, עשיתי את המפתח הכל. לא, היא מתה. היא מתה? מה, הלו, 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 עכברים, מה זה? תמותו, תמותו! היא מתה נראה לי. אפשר לבדוק את זה ככה. אה לא, היא לא מתה, סבבה. נראה לי. לא, היא מתה. אני לא יודע אם היא מתה או לא. אני לא רציתי להרוג אף אחד. טוב, יאללה, לא נורא, נמשיך. עשיתי את המפתח, נכון? לקחתי לה את זה. יש פה ספר כישופים, אני לא יודע מה זה. בוא נראה, היה פה, אם אני לא טועה. אני תכף אשחרר את סלאק ג'ו שם למטה, אולי הוא ייתן לי משהו או שהוא יעזר לי, אחרי זה אני לא זוכר. איכס, הכינה כישוף באמבטיה, למה זה? שיקוי. Unlock me. Unlock me. זהו. Wanna know something funny? When we were kids, we were all scared of Granny Rags. Thought she was a terrible witch. Then we grew up and figured she was just a sad old lady. We were right the first time. Now ain't that funny? תן לי כסף, עזרתי לך. I owe you. This won't even the score, but it's all I got left. Luck to you, Corvo. מה הוא נותן לי? הופה, מלא כסף. בוא נראה כמה כסף יש לי סך הכל, 1600. זה לא הרבה, אבל בסדר, זה יספיק. עכשיו אני אקח את הרונס האלה שיש שם. יש לה תמונה של, זה איך קוראים לה? האוטסיידר. זה חשוב. זה מיישנת או היא מתה? מקווה שהיא ישנת. ישנה, לא ישנת. מה זה ישנת? נמציא עכשיו עוד כסף.
לוקח הכל. עוד דברים. אפשר לצאת מפה יותר מהר, אבל אני... הנה יש פה את זה. עכשיו בטח יופיע... הוא הנה. You find your way into such interesting places, Corvo. At the eye of the storm, raging between Granny Rags and this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other. Crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Emily. Where is she now? How does it feel now, knowing your allies betrayed you? Strange how there's always a little more innocence left to lose. And Dowd, the man who killed the Empress. You had him in the palm of your hand, and you let him walk away? You fascinate me. אני פסינטים. אוקיי. לקחנו, עכשיו יש לנו אחד, נכון? יש לי אחד, ואני רוצה עוד אחד כדי לשפר את האג'יליטי שלי. אז צריך למצוא עוד אחד. אני חושב שהיה פה עוד אחד. וואו, אבל זה רחוק. לא משנה, יאללה, נמשיך. פשוט צריך להיכנס לפה. וואו! הופה. רגע, אולי זה פה. הנה אני, כן, אני מתקרב לזה בעצם. זה פה כבר שהייתי קודם, סבבה. הוא החזיר אותי כאילו. כאילו, המים. אני אעלה עכשיו... היה פה מישהו, איפה הוא? יאללה. עכשיו יש פה כמה אנשים, אני מקווה שלא יתקפו אותי, רק נשמור למקרה ו... בעיקרון, לא אמורים לתקוף אותי. לא עשיתי להם כלום, אבל לא יודע. חפות. בואו נראה. וואו. תראי, הם לא עושים לי כלום. בגלל האלה. מתעצבנים עליי אבל? חושב שכן. נראה לי הם התעצבנו עליי בגלל זה. טוב, אני אחזור לאיפה שהייתי. זה קצת מפגר, אני פשוט אעשה טלפורט לשם, כאילו הג'אמפ, אני לא יודע איך קוראים לזה. עוד פעם, לרפות, כך, ואני אגיע לשם. אוו. הם תוקפים. טוב, הנה. זהו. כן, הנה, הם לא עצבנים עליי, זה סבבה. עכשיו פה, בסביבה, אני חושב שפה למטה. פה למטה. מה יש לכם? כולה הרבצתי עם ה... זה. פה איזה... הנה, פה. הנה. אוקיי, עכשיו. יכול לבוא לפה ולשפר. מה זה עושה? גם הייגר בי הולדינג ספייס בר, מגניב. So you can spread much faster. סבבה. בוא נראה, אני יכול לקפוץ יותר גבוה? וואלה... יואו. אוקיי. בוא נעשה את זה. וואו וואו. זה דאבל ג'אמפ. זה אף פעם לא שיברתי את הדבר הזה. תמיד הייתי משפר את הכוחות שלי. מגניב. אני אעלה את זה ללבל 2 אחרי זה, בוא נראה כמה צריך בשביל זה. פאוורס. צריך 3. אוקיי. אולי אני אשיג 3. פה אין יותר, יש רק את הקטנים האלה. טוב, יאללה, אז בוא נצא מפה. אפשר לשבור מפה. יאללה. היי. בוא נצא מפה. שוברים את זה. אוקיי, בוא נעשה
האם זה יעזור? לא. וחצי עזר. נעשה עוד פעם. אופס. אוקיי, נשארתי בלי. בוא נעשה ככה. לא כבר תמות. איפה השני עכשיו? יאללה. אלה נסגרים כשהם ערוכים להם, הם סגורים. אז אי אפשר להרוג אותם ככה. אולי... לא. בעיה. צריך לראות מתי הם נפתחים. מה? לא! איך? לא, עכשיו עוד פעם. טוב, נעשה... לא יודע. פשוט יקפוץ לשם בעירה עליהם, זהו. צריך עוד להתרגל לדאבל ג'אמפ הזה. בואו תראו לפה. עליהם. לברוח, לברוח. לא כבר. הופה. כולם במכה. עכשיו, אלה שפה. אה, אפשר בלי שיפתחו כנראה. סבבה. ראיתי את כולם. פשוט נזוז מפה. מאיפה? אני עושה את זה מהר כי אין פה כלום. אה, מה יש פה? טוב, סתם אוכל אבל... בסדר. על הלב, למעלה. פה כלום, נכון? The outsider walks among us. לתמונה של הזאתי. אוקיי, זהו, נראה לי סיימנו. נראה לי סיימנו את המשימה. בוא נראה. הרגתי מישהו? קיל. לא, זה יחשיב לי כאילו הרגתי אותה. לא... לא, בעצם זה סיימן. כן, נראה לי זה יחשיב לי כאילו הרגתי אותה. איזה בסה? עשיתי לסיים את המשחק בלי להרוג אף אחד, ולא הצלחתי. טוב, רגע, נבדוק כמה מצלמים, ונראה אם ממשיכים או נעצור פה. בסדר, נסיים פה את הפרק קצר קצת, אבל נראה לי עוד שני פרקים ככה מסיימים את המשחק. וזהו, יאללה, מקווה שנהנתם, תנו לייק, גבולים אתם רוצים, פולו בטוויץ', פולו בטוויטר, ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.